קיבלת לך שער לכלא, הלאה. אבל מה, הבאתי לך פה הצעה, פה מהכלא, ניתן לשמור לעת קרה. אוקיי, תחליט לראות את זה ממנו. את מה שרף לך? ראש לתחת. יעל, שימי לב, עמית ביקש סיגריה, אבל זה לא סתם סיגריה, זה מנמור, כל יום צהל, איך צהל עושה דבר כזה. זה כבר, זהו, די, זה באמת די. ככה נפלה בועת ההייטק במדינת ישראל. תראה. איך נהיה הייטקיסט? נהיה כזה שיקור שכבר ברמות שאתה לא מבין יעני. מה? אתה מלך! רציתי למלות חצי מיכל, זה יצא לי מיכל מלא. תבין את זה בסתם. מאוד אוהב את זה. הלו, תעשו מצלמה, זהו, תגיד לו, עכשיו, דבר לפה. אפשר בשבילך, דבר לתפוח, מעניין אותי. אני אוהב אותך, אני מאחל לך את כל מה שאני מאחל לעצמי. ומגיע אותך, ותזדהן גם, אין מה לעשות. חתן חבר, תראה חיבור. אוי, זה גמור. לשרוק את הבית, אני אשתים לשרוק את הבית. לא יודע למה זה יותר גרוע, זה נשמע יותר גרוע. תגיד. מה זה, יבן גבולה? בן שלי שוטר! אתה לא מכיר את זה? לא להתלחק, רגע